אני לא מאמינה. שוב קינים. די. מה הבעיה? קחי סנו אלקינים. סנו אלקינים בתרסיס ללא חומרי הדברה, המספיק לכל המשפחה. סנו אלקינים עובד על בסיס 2 שכבות. שכבה אחת מפרידה את הביצים והקינים מהשיער, ושכבה שנייה מסייעת בשטיפה ובניקוי הראש גם מהביצים וגם מהקינים. אני ממליצה על סנו אלקינים, ללא חומרי הדברה, ברישיון משרד הבריאות. מה הבעיה? קחו סנו אלקינים.